בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בשנה הבאה שוק המניות בשנה שעברה עלה יפה חוץ ממדד הרזל. אנחנו נכתוב אופציות, אנחנו נכתוב אופציות, אנחנו נכתוב אופציות גם בשנה הבאה. מניות הקנאביס ישברו שיאים בשנה הבאה ויעלו במאות אחוזים. אנחנו נחפש מניות, אנחנו נחפש מניות, אנחנו נחפש מניות, לקנות כמו סוכריות. אנחנו צריכים להשתפר בניהול סיכונים לקראת שנה הבאה. אנחנו נלמד ונקרא ספרים מעולים ונשתפר כל הזמן כדי להיות סופרים טובים. אנחנו נמצא את המניות הבאות ששווה לשים עליהם כסף להשקעות. בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בשנה הבאה שוק המניות בשנה שעברה היה מאתגר וכל כך מטורף. הלו, שומעים אותי טוב, נכון? שנייה, רק שם ברקע מוזיקה. שנייה. הנה, סבבה. קיצר, מה הולך? מה קורה? מזמן לא עשינו לייב. S&P עולה, S&P יורד. גרף יומי, איך הוא נראה? היינו ב-23 במאי, באזור 3810. נבלמנו בשליש פיבונאצ'י. רגע, אני אראה לכם בגרף רבעוני, שתבינו למה אני מתכוון. מרץ 2020 היה כאן, רואים? נבלמנו בדיוק על שליש פיבונאצ'י. בדיוק. שזה אחלה תמיכה, מכאן הוא עלה למעלה. בואו נראה מה יקרה השבוע. אנחנו חייבים סגירה באזורים של 480, 400. דקה נראה גרף שבועי. איך זה יראה יפה. האזור הזה זה יהיה מעולה. האזור הזה זה עדיין יכול להיות איש תלוי, שזה לא טוב. אם בלי לשבור למטה זה יכול לחזור חזרה לבדוק שפלים, ואת זה אנחנו פחות נרצה. אז בוא נראה איך ה-NFP ישפיע, כי NFP ב3.5. כרגע זה הצפי. 325,000 משרות שנוספו. פעם קודמת היה 428,000 משרות. האבטלה 3.5%. כאילו, כן. אז בוא נראה אם האבטלה ירדה. האבטלה ירדה זה טוב. הנה, כתוב, אפילו אומרים לך כאן. Actual less than forecast. טוב, בוא נראה. טוב, סבבה. בוא נראה בינתיים כמה סרטונים גם, תוך כדי. יש כמה סרטונים יפים. שנייה, בוא נחפש. יש גם בפרלמנט הבריטי בעיקרון סרטונים. וגם... שנייה. אני רוצה לחשוב טוב טוב. איזה סרטונים אני רוצה להראות. בוא נתחיל עם סרטון של גיא מנדלסון. יש לו סרטונים קצרים בימי שישי בדרך כלל. הוא עוד לא עשה סרטון היום. מעניין שהוא לא פרסם. טוב.
את הסרטון הזה לא שמעתי, אז בוא נשמע את הסרטון הזה אולי 6 דקות. יאללה, בוא נשמע את הסרטון הזה 6 דקות של גיא מנדלסון. שנייה. בסרטון הזה אני רוצה לפנות כל אותם אנשים שיש להם יעדים, יש דברים שהם כבר התחילו, הם רוצים להגיע ליעדים האלה, אבל הם סוג של הרימו ידיים, נופפו בדגל לבן, והם רוצים סוג של לפרוש מהחלומות האלה. וזה בסדר, לפעמים זה אפילו טבעי, להחליט שאנחנו רוצים משהו, ואחרי כמה זמן לשנות את דעתנו. It's perfectly fine, אין עם זה שום בעיה. אני חושב שהנקודה היא לא האם שינינו את דעתנו, כי יש דברים שאנחנו רצינו בתקופה מסוימת בחיים, ועכשיו זה פחות חשוב בעינינו. יכול להיות שרצינו איזה מכונית יוקרתית או משהו כזה, וככל שהתבגרנו, אמרנו זה שטויות, זה בכלל לא מעניין אותנו. אגב, יכול להיות גם כמובן הפוך, אוקיי? זה לא העניין. העניין הוא לאלה שרצו משהו, הם עדיין רוצים אותו, אבל מבחינתם כרגע הם או לא מסוגלים, בעיקר הם חושבים שהם לא מסוגלים, אתם יודעים, בערוץ הזה אני מאמין שאנחנו יכולים להשיג כמעט כל מה שאנחנו רוצים, אם נשלם את המחיר בזמן, אנרגיה וכסף, אם נשאל את השאלות הנכונות גם כן, ולכן הם מרימים ידיים ומפסיקים. איפה הבעיה כאן כשאנחנו מרימים ידיים? כשאנחנו מפסיקים משהו, זה לפרוש, זה to quit. ואם אנחנו פורשים פעם אחת, אנחנו יקרה מקרה נוסף שגם כן יהיה קשה, וגם שם נרים ידיים, ואחר כך נלך על משהו אחר, וגם שם נרים ידיים, ואז קורים כמה דברים לא טובים במקביל. הערך העצמי שלנו הוא מאוד יורד, כי אנחנו מתחילים להגיד, הנה, כל דבר שהתחלנו לא הצלחנו, כל דבר שאנחנו מתחילים אנחנו לא מסיימים אותו, וזה גרוע ביותר, כי אנחנו כדי להצליח חייבים ערך עצמי גבוה. אנחנו צריכים להיות אנשים שיודעים שאנחנו יכולים, שאנחנו לא יותר טובים מאף אחד, אבל גם אף אחד אחר לא יותר טוב מאיתנו, ואנחנו יכולים להשיג כל מה שאנחנו רוצים, אם כמובן נשקיע את המאמצים שכרוכים בזה. ולכן, אם אנחנו נפסיק כמה פעמים, אם נפרוש כמה פעמים, הערך העצמי הוא אוטומטית ירד, מה שאומר שזה כבר נבואה שמגשימה את מה זה. אנחנו בפתחו של מדרון חלקלק, אנחנו רק נדרדר עוד ועוד ועוד, ואז אנחנו אפילו כבר לא נתחיל דברים, כבר לא יהיה ממה לפרוש, כי אנחנו כבר לא נאמין שאנחנו מסוגלים לעשות דברים. אבל קורה עוד משהו נורא אחר. כל דבר שמתרגלים אותו, אנחנו נהיים טובים יותר. כל דבר שאנחנו נעשה אותו עוד ועוד, אנחנו נהיה יותר טובים. יש משפט שברוסלי אמר אותו ומאוד אהבתי אותו. ברוסלי. הוא אמר, אני לא חושש, אני לא מפחד מיריב שמתאמן על 1000 תנועות. אני חושש מיריב שמתאמן 1000 פעמים על תנועה אחת. ממנו הוא חושש. למה? כי כשאתה עושה משהו 1000 פעמים, אתה מאוד טוב בו. כשאנחנו מתרגלים משהו הרבה פעמים, אנחנו הופכים להיות מאוד טובים בו. כשאתם תתחילו לפרוש ממשהו אחד, ולפרוש פעם נוספת, ולפרוש עוד פעם נוספת, אתם מתחילים לתרגל את הפרישה הזאת. אתם מתחילים להיות טובים בלפרוש מדברים. אוקיי, בוב פרוקטר קורא לזה professional quitters, פורשים מקצועיים, וזה בדיוק המקום שאני לא רוצה שתהיו בו. אני זוכר אצלי דברים שלפעמים רציתי סוג של לפרוש מהם, והאמת זה בכלל היה מהסיבות הראשונות שזה בסדר, שכבר שיניתי דעתי, אבל אמרתי לעצמי, הסיפור עכשיו הוא כבר לא רלוונטי לכלום. זה כבר לא העניין אם הדבר הזה מעניין אותי או לא מעניין אותי. זה העניין הזה שאני אמרתי את המילה עצמי, לעזאזל את העניין הזה, או מה שהיה לנגד עיניי, אני הולך לפצח אותו. אני הולך להצליח בו. השיחה כבר לא הייתה על הדבר הזה, זה כבר לא עניין אותי. וגם ההצלחה שלו לא עניינה אותי. עניין אותי פשוט לדעת שהצלחתי, שחס וחלילה אני לא אתקרב למקום הזה של להתחיל לא לפרוש מדברים. והמורל, המוסר השכל של הסרטון הזה, הוא כזה. זה בסדר באמת לפרוש מדברים ששינינו דעתנו. אבל היכן שאתם פורשים מדברים אחרים, דברים שאתם רוצים, תחשבו טוב מאוד. ובטח תהיו מודעים למלכודת הזאת, של להתחיל לפרוש מעוד ועוד דברים, כי זו בדיוק הנקודה הבעייתית. הערך העצמי שלכם ירד, ואתם תהפכו להיות פורשים מקצועיים, professional quitters. וזה לא טוב. ולשם אני לא רוצה שתגיעו. אז קחו את המסר הזה, תראו איפה זה תופס אתכם עכשיו בדברים. יכול להיות שהייתה לכם התלבטות לפרוש ממשהו, אז אני רוצה שתיקחו
ממני את הכוחות לדעת ולהאמין בעצמכם שאתם יכולים לעשות את זה, ופשוט תעשו את זה. אז זה ייקח יותר זמן, תיקחו הפסקה שנייה כדי לנוח מהדבר הזה, אם זה משהו מאוד שדורש מאמצים, אבל תעשו אותו, תסיימו את זה, ואל תתקרבו אפילו למדרון החלקלק הזה של להפוך להיות פורשים מקצועיים. אני מאוד מקווה שאהבתם את הסרטון הזה, אם כן, תלחצו. כן, בגדול הוא צודק. אל תפרשו, תדעו מה אתם רוצים לעשות, ותתמקדו בזה, בגדול. בואו נראה מה עוד אמרו שמה. טוב, בואו נמשיך לעוד סרטון אחר. בינתיים נשמע מוזיקה ברקע, ונעבור למדדים. אם יש שאלות בצ'אט, אפשר לשאול. שנייה, בינתיים מחפש לנו עוד סרטון. בואו נראה איזה סרטון עכשיו. בואו נראה. או שנראה כמה קליפים, זה גם אופציה טובה. יש כמה קליפים טובים שאפשר לראות אולי. בואו נראה. נשים לכם על הפאונד ין. הפאונד ין פשוט זז יותר. בגרף דקה. הנה. המטבע האהוב עליי. טוב. טוב, עכשיו בואו נראה איזה קליפ נשים. סחר אמיתי. מה עוד? באמת אני פה קליפים יפים. כרגע לפחות. מה עכשיו נעשה? רגע, אני יודע. יש לנו פה כמה דברים טובים. שנייה. איפה אני אמצא אותו? אחרי זה נראה UK פרלמנט. יש לו שם דברים טובים בפרלמנט הבריטי תמיד. טוב, בואו נראה. הוא לא העלה הרבה זמן. משהו של 3 דקות. הילד קורא מחשבות, מעניין. בואו נראה את זה. הלכתי לו בזמן וראיתי אבא שמסתובב עם 3 ילדים קטנים, הוא הוציא אותם מהגן, היה שם 2 בנים ובת. עכשיו אולי אחד מבית ספר ו2 מגן, הרכב כזה, ואחד הילדים התכופף ונגע במשהו לרצפה, ואז תפס את היד ואמר, אוף, איזה מסריח. ואבא הגיב אליו בצעקות. אומר לו, תחשוב פעם הבאה, איזה ריח חשבת שיהיה לזה? תחשבו על הילד הקטן. כי הוא הרים שהוא סקרן, נוגע בחיים, נוגע בדברים, ואבא שואג עליו. זאת אומרת שאבא שואג עליו, מה זה אומר? תחשוב בפעם הבאה. הרי אם הילד היה יודע מה הריח של זה, אז הוא היה יכול להחליט אם הגעת או לא. אבל הוא לא יודע, אז זה שהוא יחשוב זה לא יעזור. כי לחשוב בתיאוריה איזה ריח יש למשהו שנוגעים ברצפה, לא מספר לנו מה הריח של זה. נכון. אז האבא בעצם לא התכוון שתחשוב פעם הבאה. מה שהוא בעצם התכוון, זה תהיה צייתן פעם הבאה. צייתן. אבל לא סתם צייתן, אלא צייתן קורא מחשבות. מה זה אומר? זה אומר שאתה צריך לעשות בדיוק מה שאני הייתי עושה, או מה שאני חושב, או מה שאני מרשה, אבל כל זה, בלי שאני אגיד לך ובלי שאני אלמד אותך. כי אם האבא היה מלמד אותו איך לחשוב, איך לדעת מערכות של דברים, איך לבחון דברים, איך לדעת מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות, הוא לא היה צריך לצעוק עליו, תחשוב פעם הבאה, בלי לתת לו כלים איך לחשוב. אבל האבא רוצה שיהיה צייתן, קורא מחשבות. זאת השאיפה בעצם. שילד יעשה מה שהוא אומר, בלי שלילד יש מושג מה הוא אומר, או מה הוא רוצה, או מה הוא חושב. ואם תסתכלו על זה, תראו שהרבה פעמים הורים ככה שואגים על ילדים, למה אתה לא חושב? תחשוב פעם הבאה. זה נכון כל כך. איפה השכל שלך? כל כך נכון. שבכל המקרים האלה, הם אף פעם לא הסבירו לילד איך לחשוב, מה הם היו אמורים לעשות. הילד נוגע במשהו חם, תחשוב פעם הבאה. הילד זה נכון מאוד. בגן משחקים נתקל במשהו, למה אתה לא חושב? הילד בבית ספר יש לו איזו בעיה או תקלה, תפעיל את הראש שלך. זאת אומרת, כל הזמן יורדים על החשיבה שלו. זה נכון כל כך. שבעצם
מי שיש לו בעיה בחשיבה, יותר נכון בהדרכה, זה ההורה שאף פעם לא לומד את הילד, איך לחשוב מה אמור לקרות, ממש. מה הוא אמור לעשות במצבים כאלה, לתת לו ידע, כלים שיבחן אם זה נכון עבורו או לא. וזו תופעה מדהימה, כי הילד הקטן, מה המסקנה שלו אחרי השאגה הזאת של אבא? זה לא שהוא יכול לחשוב פעם הבאה. נכון. פעם הבאה הוא בעצם יהיה רובוט צייתן, שלא נוגע בדברים בטבע, לא מתנסה בדברים, לא מריח דברים. הוא יפחד לנסות דברים. לא מספר לאבא כשיש ריח לא טוב בידיים, אז הוא אומר את זה בסוד, ומתחמק מאבא ומנסה למצוא פתרונות לבד. זאת אומרת, במקום שהילד יוכל באמת לחשוב ולהפיק משהו מהאירוע הזה, מה שקורה שהילד הוא יהיה פחות תקשורתי, פחות במגע עם דברים, פחות סקרן, פחות קשר לאבא, בעיקר פחות. תחשבו כשהוא יגיע לאינטראקציה עם ילד אחר בגן, או בהמשך בבית ספר, והילד לא יעשה בדיוק מה שהוא חשב שצריך להיות, הוא יצרח על הילד, תחשוב פעם הבאה. בדיוק כמו שאבא צרח עליו. זה נכון. עכשיו, אני לא בא בתלונות לאבא, כי סביר להניח שגם עליו צעקו את אותו דבר, וגם ממנו ציפו שהוא יחשוב דברים בטלפתיה, בלי שמעולם לימדו אותו מה לחשוב, איך לחשוב, למה לחשוב. אבל מה שאני כן מצפה, זה שכל הורה שרוצה לדעת איך להתגבר על זה, יצטרף לקורס וידאו שלנו, הורה מצמיח אונליין. ככה מוכרים קורסים, רואים? אתם מדברים על נושא מסוים, ואז בסוף אתם אומרים, בעצם יש לי קורס שמלמד את זה. למה לא? אבל אחלה. אני אוהב מאוד את התוכן שלו, יש לו הרבה... איך אומרים? תוכן טוב. בואו נראה עכשיו. רגע, אני רק אשים מנגינת רקע. קשה לי בלי מנגינות רקע. בואו נראה. אני רואה שהפאונד ממשיך לרדת. המדדים, כולם מחכים למה שקורה ל-NFP ב3.5. בואו נראה. קק 40. איפה הקו מגמה שציירתי? בגרף דקה לא יראו אותו. הנה. אם המדד יגיע לאזור הזה, אז אני אולי יסכים לקנות את הצרפתי. זה אומר שזה אמור להיות ירידה של 0.5% בערך. אני לא יועץ פיננסי, רק דמות ביוטיוב. ואז נגיע לאזור 6,600, אבל אני מאמין שנגיע גם לאזורים האלה, 6,800 ו-7,000. יש פה גם גאפ להשלים, 1 או 2. בואו נראה את הגאפ דטקטור אם הוא זה, הנה. ישר זיהה חלק מהגאפים, ישר זיהה אותם. טוב. נראה לי UK פרלמנט. בואו נראה. שאלות תשובות של פריים מיניסטר. מעניין. נכון? לא יודע אם זה מעניין. אני מתלבט אם לעשות את זה היום. בוא נשמע כמה דקות, נראה איך זה. בוא נשמע כמה דקות. Questions to Prime Minister Anthony Brown. Question number 1, please. Mr. Speaker, I want to begin by echoing what you've just said about the reports of the fatal shooting in a Texan primary school. Our thoughts are with all those affected by this horrific attack. Mr. Speaker, yesterday I welcomed the Emir of Qatar to Downing Street. It's excellent news that Qatar announced it will invest up to £10 billion into the UK through our new strategic investment partnership. And not only will it boost local economies and support... אגב, יש חג היום באנגליה. איך קוראים לחג הזה? חג האביב. באמת יש להם חג כזה, חג האביב. לבריטים. באמת. It will support our green economy and decarbonisation. Mr. Speaker, this morning I had meetings with ministerial colleagues and others. In addition to my duties in this House, I shall have further such meetings later today. Anthony Brown. Thank you, Mr. Speaker.
Cambridge is one of the most expensive places to live in the country, but unlike many cheaper places, NHS workers in the city get no high cost of living supplement. The NHS workers in Cambridge pay higher rents than NHS workers in outer London boroughs. מדברים עכשיו על זה שהשכר דירה גבוה לבית חולים? מה בדיוק? The NHS workers in Cambridge pay higher rents than NHS workers in outer London boroughs. יעני שאומרים שהם שונים יותר שכר דירה מה-NHS, שזה הרפואה הבינלאומית של הבריטים, NHS. נסיונל אלס. מה? שכחתי מה מסמל ה-S. Like Redbridge and Croydon and Bexley and Barking, and yet they get paid 15% less. This makes it very difficult for the NHS in Cambridge, including Adam Brooks Hospital, to retain and recruit staff. Will my right honourable friend, the Prime Minister, work with me to make sure that NHS workers in South Cambridgeshire and Cambridge get paid fairly? Prime Minister. My honourable friend is a fantastic champion for his constituents and for Adam Brooks. מצחיק אותי זה שאומר את השפת סימנים. That's why we're putting record זה תמיד investment מצחיק. Mr. Speaker, and I hope that the independent NHS pay review body will listen carefully to what my honourable friend has just said. We now come to the leader of the opposition, Keir Starmer. Keir Starmer, מזמן לא שמענו את Keir Starmer, האמת, מזמן. And my thoughts also, and I know the thoughts of the whole House, are with the families of the victims of yesterday's school shooting in Texas. תראים על הסקול שוטינג שהיה בטקסס. 19 children have died, some as young as 7, and 2 adults believed to be. It is an unspeakable tragedy, and our hearts are with the American people. Last weekend marked the anniversary of both the Manchester bombing and the murder of Lee Rigby, and we remember them this year. על איזה רצח שקרה שם, כאילו על תזכורת, כאילו על יום הזיכרון לאיזה רצח שקרה לפני שבוע? זה מה שהוא אמר? And the murder of Lee Rigby, and we remember them this year as we do every year. כן. And today is also the anniversary of the killing of George Floyd, a reminder that we must all tackle the racism that is still experienced by so many in our country and beyond. Mr. Speaker, the Sugre report was published this morning, and I look forward to discussing that during this afternoon's statement with the Prime Minister. But now I want to focus on the cost of living affecting the whole country. Mr. Speaker, since we stood here last week, and I asked the Prime Minister yet again to back Labour's plans for a windfall tax to reduce energy bills, hundreds of millions of pounds have been added to bills of families across the country, and hundreds of millions of pounds have landed in the bank accounts of energy companies. אהבתי את זה שהוא כל פעם יורד על חברות האנרגיה. He's finally seen sense, and the inevitable U-turn may finally have arrived. So when can people across the country expect him to use those oil and gas profits to bring down their bills? גדול. אהבתי. נכנס בחברות האנרגיה. Business is nothing remarkable. They want to tax business the whole time, every day. Labour wants to put up taxes on business. And what we're doing is we're helping people. He asks when we're going to help people. We're helping people now, Mr. Speaker. And we're putting £22 billion into people's pockets already, cutting council tax by £150, cutting fuel duty, cutting national insurance contributions by an average of £330 for people who pay NICs. And Mr. Speaker, how can we afford that? Because we have a strong economy, because we came out of COVID fast, Mr. Speaker, which would not have been possible if we'd listened to the party opposite. כרגיל, הסוציאליסטים. 15 tax rises, and he pretends they're a low-tax government. וואי, אהבתי. הוא אומר שיהיו איזה 15 העלאות ריבית, והוא טוען שהמיסים לא גבוהים. גדול. עוד פעם אני חייב לשמוע את זה. 15 tax rises, and he pretends they're a low-tax government. אהבתי את הבדיחה על המיסים. Mr. Speaker, it's been 4.5 months since Labour first called for a windfall tax on oil and gas profits. עוד פעם על הנפט והגז, על הרווחים שלהם. Every week he has a new reason for not doing it. The Business Secretary said it's bad. The Justice Secretary called it disastrous.
Even this weekend, the Health Secretary and the Northern Ireland Secretary opposed it. He ordered all of his MPs to vote against it last week. And now, surprise, surprise, he's backing it. אהבתי את הדרמטיות, סורפרייז, סורפרייז. רגע, מה זה עכשיו? I'm told that hindsight is a wonderful thing. Now, surprise, surprise, he's backing it. Prime Minister, I'm told that hindsight is a wonderful thing. דבר נפלא. הוא צוחק על זה אפילו. But Mr. Speaker, whilst he dithered and delayed, households across the country suffered when they didn't need to. הרבה סבלו. ממה הם סבלו אבל? לא מבין את הקונטקסט. בוא נראה מה הוא אומר. Mr. Bone, a man who always wants his catch my eye is not going the best way to do so. catch my eye. מה הוא עשה? Mr. Speaker, whilst he dithered and delayed, households across the country suffered when they didn't need to. מי סבל? What is it about the Sugre report that first attracted him to a U-turn this week? על ניתוחים? מה? Mr. Speaker, there is no surprise about Labour's lust. There's no surprise about Labour's lust to put up taxes. מחזיר לו חזרה. Surprise about Labour's lust. There's no surprise about Labour's lust to put up taxes. There's nothing original about his thought. שום דבר לא מקורי אצלם. They absolutely love to confiscate other people's assets. What we prefer to do, Mrs. Speaker, לקחת את הנכסים של האנשים אחרים, זה מה שהם תמיד עושים. The measures that are in place to drive investment in our country and drive jobs. And it's thanks to the steps that we took, thanks to the fact that we came out of COVID faster than any other European country, which would not have been possible if we listened to him, that we now have unemployment at the listen to this. They used to care about this, Mr. Speaker. Unemployment at the lowest level since 1974. Put that in your pipe. Mr. Speaker, I actually thought with this U-turn, he might actually get his head out of the sand, but obviously not. Out of the sand. The reality is that every day of his dithering and his delay, £53 million has been added to Britain's household bills. Whilst he's distracted trying to save his own job, the country has been counting the cost. But complacency is nothing new for this government. Back in October, the Chancellor delivered a mini-budget that has to be reread to be believed. With inflation already climbing, he said that he understood people were concerned about it and the government was ready to act. Since then, inflation has risen to a 40-year high. הוא אמר שהאינפלציה באנגליה היא נמצאת בשיא של 40 שנה. If the government was so ready to act 6 months ago, why hasn't it? אהבתי. Highest rate of any G7 country. If the government was so ready to act 6 months ago, אם הממשלה הייתה כל כך... מה הוא אמר? If the government was so ready to act 6... כל כך כאילו מוכנה לפעול, למה היא לא פעלה לפני חצי שנה? Why hasn't it? Mr. Speaker, the government has acted, and my right friend, אבל אומר שהיא כן פעלה. This is the government that we not only put in the living wage, Mr. Speaker, it was a conservative institution, but we've now raised it by a record amount. We've raised it by £1,000, Mr. Speaker, a record amount. We've helped families on universal credit have another £1,000, Mr. Speaker. Thanks to the measures, the £9.1 billion we've already put in to support people's costs of heating. We're abating the costs of fuel for people up and down the country. And of course, we're going to do more, Mr. Speaker. We're going to put our arms around the people of this country, just as we did throughout the COVID pandemic. But the reason we can do that is because we took the tough decisions to drive the fastest vaccine rollout in Europe, which wouldn't have been possible if you listened to him, Mr. Speaker. And that's why we have, let me take another statistic, youth unemployment, youth unemployment at or near a record low.
Mr. Speaker, it wasn't just the Chancellor back in September. The Prime Minister called fears about inflation unfounded. He was the last person to spot the cost of living crisis. Just as he's the last person to back Labour's plan to help people through it. And Mr. Speaker, it wasn't just on inflation that they got it badly wrong. In the same speech, the Chancellor boasted about growth. Prime Minister does today. How we were going to do better than all our major competitors. It was obvious that we were being complacent. And lo and behold, Britain is set to have the lowest growth of any major country except Russia. מלבד רוסיה. And lo and behold, Britain is set to have the lowest growth of any major country except Russia. הוא אומר שהצמיחה של הבריטים היא הכי נמוכה מלבד רוסיה. Despite our brilliant businesses and all we have to offer, why has his government inflicted on Britain the twin-headed hydra of the highest inflation and the lowest growth? אינפלציה גבוהה וצמיחה נמוכה. רגע, מה הוא אמר? He loves running this country down. Mr. Speaker, he loves running this country down. How many times did he come to this place? How many times did he come to this place and say that the United Kingdom had the highest COVID death rate in Europe? How many times? He was proved completely wrong. כמה פעמים הוא אמר שמתו הכי הרבה אנשים מקוביד באנגליה. Absolutely not. Did he ever take it back? Absolutely not, Mr. Speaker. Actually, because of the steps we took, last year we had the fastest growth in the G7, and we will return to the fastest growth by 2024, 2025, thanks to the decision. הוא אומר שרק ב-24 ו-25 הם יחזרו לצמיחה גבוהה. This government took, Mr. Speaker, and they don't care about getting people into jobs. They don't care. We care about the working people of this country, making sure we have a high wage, high skill, high employment economy, and that's what we're delivering. He talks about running this country down. He is running this country down. He is. And it wasn't just. הוא מדבר על להזיז, על כאילו לנהל את המדינה, והוא עכשיו עושה את זה והוא לא עושה כלום. On Labour's windfall tax, which he's now backing. It wasn't just complacency on inflation, which is now through the roof. הוא אומר שהמיסים לא כאלה נמוכים, ושהאינפלציה מאוד גבוהה, והוא מריץ את המדינה, בוריס ג'ונסון, ולמרות כל זה, האינפלציה עדיין גבוהה. Complacency on growth, which is now spluttering along at the back of the pack, because his Chancellor also claimed that people should keep more of the rewards of their effort. And then he put their taxes up. ואז הוא שם את המיסים גבוה. The Prime Minister want to explain to hard-working people whose wages are running out sooner and sooner each month and who are facing astronomical bills and prices, just how his 15 tax rises since taking office have helped them to keep more of their rewards in their pocket. רגע, חברות אנרגיה שוב. In their pocket, taking office, have helped them, how his 15 tax rises since taking office have helped them keep more of their rewards, facing astronomical bills and prices, out sooner and sooner each month, and who are facing astronomical people whose wages are running out sooner and sooner each month, and who are facing astronomical bills and prices. Just how his 15 tax rises since taking office have helped them keep more of their rewards in their pocket. Mr. Speaker, first of all, what we're doing is making sure after a huge pandemic that we are funding our vital public services, which we can. Because of the steps that we take. What we're also doing is making sure that we put more money back into people's pockets by the measures that I've outlined. מה שהם מנסים להשאיר יותר כסף אצל האזרחים דווקא מכל הדברים שהם עושים. כל ההחלטות שמקבלים. National insurance contributions or lifting the living wage or lifting universal credit, Mr. Speaker. But all this is made possible. All this is made possible because we took the responsible and sensible steps
to protect our economy throughout COVID and then to come out strongly. And he's completely wrong about this country's growth performance, Mr. Speaker. He runs it down. He runs it down. He was proved wrong about COVID. He's going to be proved wrong again. Delusional. Delusional? מה הוא אמר? Delusional? Delusional. מה זה delusional? מה זה delusional? כאילו nonsense? בוא נראה. כאילו מדמיין, איזה דמיון יש לו. Mr. Speaker, last week I raised the case of Phoenix Halliwell, whose kidney condition means he needs daily dialysis and whose energy bill has gone through the roof as a result. I'm glad that as a result government officials got in touch with Phoenix yesterday, and I hope that will result in more support for people who are vulnerable. But it shouldn't be left to Labour to turn up week after week to make him aware of the consequences of his dither and delay. So I want to raise another issue where the government is sleepwalking into disaster. With the summer holidays looming, there are reports that the Home Office already has a backlog of 500,000 passports to issue. That's potentially more than 500,000 people worrying whether they will get away this summer. So can the Prime Minister reassure people that they won't miss out on their holidays due to the failures of his Home Office? Well, I thank you very much, but I can tell him actually that what we're doing is massively increasing the speed with which the Passport Office deliver, and to the best of my knowledge, everybody is getting their passport within 4 to 6 weeks, Mr. Speaker. But that is because we are driving the leadership of this country. And we are getting things done that would never have been possible if we listened to them. We got Brexit done, Mr. Speaker, when he voted 48 times. 48 times. רגע, מה זה היה הסימן הזה שהוא עשה שמה? If we listened to them. We got Brexit done, Mr. Speaker, when he voted 48 times. 48 times. He voted to undo the another vaccine rollout done when he would have kept in the European Medicines Agency, Mr. Speaker. We were the first European country to help the Ukrainians resist Vladimir Putin. Yes. עזרו לאוקראינים. Do you seriously believe for a second that they would have done it? Some are trying to boo, some are trying to cheer. The worst of it is I can't hear the Prime Minister. Come on, Prime Minister. Let me say plainly, does anybody seriously think for a second that the Labour Party would have done that, Mr. Speaker? When eight of the shadow front bench, including the shadow foreign secretary who is mysteriously not in his place, voted recently to get rid of this country's independent nuclear deterrent. And he campaigned Vladimir Corbyn. I mean, sorry, Jeremy Corbyn. מה אמר על קורבין? Jeremy campaigned to put Vladimir Corbyn. I mean, sorry. הוא קרא לו ולדימיר. הוא קרא לג'רמי קורבין ולדימיר פוטין כמעט. גדול. And he campaigned to put Vladimir Corbyn. I mean, sorry, Jeremy Corbyn in Downing Street, Mr. Speaker. We get on, we do the difficult things. Vladimir Corbyn. We take the tough decisions, Mr. Speaker. Social care. גדול. זה הטוב. Prime Minister, we both can't be on our feet. I'm trying to help you. You've got to help me as well. And I'm sure you've got to the end because Mr. Stewart's itching to get his question. Brave Stewart. עכשיו הוא נותן לחבר פעם לדבר. Thank you, Mr. Speaker. When the Prime Minister gets passionate, things get done. יאני כשהוא אומר שיש לו פאשן, כאילו תשוקה, אז דברים כאילו נעשים. Brexit is done. The vaccine. Brexit is done. If they could contain themselves,
the vaccine rollout done. גם החיסונים. So will my right honourable friend personally intervene so that the immunocompromised, like my constituent Scott, can get access to British wonder drug Eversheld, and then they, not next winter, not next year, now, so that they can enjoy this summer and enjoy their freedom just like the rest of us. Minister. Yes, Mr. Speaker, I know that my honourable friend has taken a keen interest in this for a while. Eversheld could potentially reduce the risk of infection, as he says. We've got to look at the available evidence before we can make a decision about whether it should be available. I'll make sure that the Department for Health and Social Care keep him updated on the progress we're making. We now come to leader of the SNP, Ian Blackfield. עכשיו מזמן שמענו את בלקפילד. Thank you, Mr. Speaker. I want to join others today to express my deepest sorrow. Horrific events, Texas. 19 children, מדברים על הטקסס. 2 teachers מה שקרה שם. have needlessly lost their lives. Many of us in Scotland will be remembering the tragic events that took place in 26 years. Well, the thoughts and prayers of the SNP are with the families suffering today, but also our hope that lawmakers will finally act to bring the scourge of gun violence in the United States to an end. Mr. Speaker, the reports that the Prime Minister in Downing Street's law-breaking have been damning. Empty bottles, littering offices, rooms so crowded people were sitting on each other's laps, and security forced to intervene because the parties were so outrageous. At the centre was the Prime Minister orchestrating it, grabbing a glass for himself in order to toast the party. For 8 months, we've heard every excuse under the sun. But now we've all seen the damning photo evidence. Well, people stayed at home to protect the NHS. The Prime Minister was engaging in drinking and debauchery that makes a mockery of the gut-wrenching sacrifices. מדברים על זה שהוא יפר את הסגר. Will the Prime Minister now take the opportunity and resign? מזמן לא הזכירו את זה. עכשיו הוא אמר לראש הממשלה תתפטר. מזמן לא הזכירו את זה. כל פעם, לפחות פעם אחת, כמעט כל שבוע, יש מישהו לפחות אחד שמזכיר תעשה את הדבר הנכון ותתפטר. ועכשיו ראש ה-SNP אמר את זה שוב. אני חייב לשמוע את הקטע הזה שוב. גדול. Mr. Speaker, I can tell the right honourable gentleman that much as I appreciate his advice, he'll have a further opportunity, which I'm sure he will take. אומר שהוא אוהב את העצה הזאת. His customary length to debate that matter in the course of the statement which will follow directly after PMQs. Not happy. Ian Blackfield. That was Mr. Speaker, but it's all a joke to the Prime Minister. The Prime Minister has lost the trust of the public. הוא אומר שראש הממשלה איבד את האמון של הציבור. He has lost what little moral authority he had left. The Prime Minister has apologized many times, not because he feels any genuine remorse. הוא אמר שראש הממשלה התנצל כל כך הרבה פעמים לא בגלל שהוא מרגיש כאילו... He still refused many times, not because he feels any genuine remorse. He still refuses to even admit that there were parties and that he presided over them. He apologized for one simple reason. He got caught. The reality הדבר היחיד שהוא מתנצל זה כי הוא נתפס. ככה אומרים. No apology will ever be enough for the families of people who lost loved ones. הוא אמר שההתנצלות לא תתקבל עבור אלה שאיבדו את הקרובים להם. Who followed the rules, who stayed at home whilst their nearest and dearest to them were dying, and are now forced to look at photographs of the Prime Minister surrounded by drink, hosting to a party in the middle of a lockdown. עדיין מדברים על זה שהוא יצא וחגג כשהיה סגר. The Prime Minister will not... טוב, יש NFP עוד דקה, אז נעשה הפסקה ונסתכל על ה-NFP. לגרף של היורו דולר. בואו נראה. יורו דולר. גרף דקה.
עוד חצי דקה הנתון מתפרסם. בואו נראה. פה יהיה הנתון. טוב, בואו נראה מה יעשו המדדים. בואו נראה מה יעשה גם הביטקוין שנייה. טוב, נחזור למדדים. בואו נראה מה המדדים יעשו. עוד שנייה, מתפרסם נתון NFP, בואו נראה מה קורה. תסתכלו מה עשה יורו. הנה, תסתכלו איזה ירידה. מחזק את הדולר. מה קרה לאוסטרלי? כלום. רק היורו דולר והפאונד זזו. וואי, תראו איזה ספייק הביא היורו בגרף דקה. ורק 20 שניות עברו. מטורף. מה הביטקוין עשה? הוא עשה משהו בשנייה הזאת? לא כמו היורו. מעניין. מה היה הנתון? בואו נראה. 390,000 זה טוב, אבל הנתון הזה יחזב, וגם הנתון הזה יחזב. קיבלנו נתונים שהם פרווה. מצד אחד יש שתי נתונים שמפספסים בטיפה את התחזית, אבל NFP עצמו הוא טוב. אז מעניין מה המדדים יעשו. נראה שהמדדים לא מתרגשים מזה ומעלים חזרת המדדים למעלה. תסתכלו מה ה-S&P עשה. נראה שבינתיים, נראה שלא אכפת להם. כי NFP הפציץ לטובה בהפתעה חדה, אבל האבטלה היא פחות טובה, אז מעניין מה זה יעשה למדדים באמת. גם נתונים הם די מעורבבים. מצד אחד יש אבטלה שדווקא עלה טיפה. בוא נראה. 3.6%. מצד שני אבל נוספו 390,000 משרות. אז כאילו זה אומר, אבל יש יותר משרות, אז איך זה שהאבטלה גבוהה? בוא נראה מה... רגע, אני אתכנס לטוויטר. לפעמים יש איזה אחד שמצייץ, קוראים לו זירו אדג'. בוא נראה אם הוא צייץ ואמר על זה משהו. הנה, רק את זה הוא אמר. בוא נראה. 390,000, expected 320. זאת אומרת שקיבלנו דווקא נתון טוב. כן, בגלל שהנתון כאילו פרווה, אז היורו דולר עולה ויורד. מצד אחד, הנה, תסתכלו איזה ספייק הוא הביא ביורו דולר, בגרף דקה. וואי. אתם רואים איזה ספייק? זה לא הרבה, זה נראה הרבה בגרף דקה, אבל זה לא כזה הרבה. כאילו זה 0.2% ביורו דולר בדקה. וואי. העיקר שזה העלה את המדד. מה עשה הביטקוין? ביטקוין אותו עיקרון. מעניין. וואי. כולם עשו את המהלך הזה, המטבעות. מה הפאונדג'ן עשה? הפאונדג'ן עשה משהו? וואי. הוא הביא כמעט 50 פיפס, לא 50-30. 50 זה מוגזם. 30 פיפס. שיעה. מטורף. בוא נראה. מה עוד? אוסטרלי דולר הביא לכאן ספייק ועלה הכל למעלה. חבל שלא קניתי. וואי. מעניין. טוב. מגניב מאוד. באמת. תראו, זה השעה האחרונה. בגדול נראה לי הנתון אבל טוב, בגדול. כאילו נכון שהיו כמה נתונים לא טובים, אבל בגדול ה-NFP אבל בסך הכל טוב. אז יש מצב שנקבל 4,200 היום, במדדים. מה הדולר ין עשה? הוא עשה משהו?
דולר ין עלה יפה מהדבר הזה. רק דיברתי ועלה עוד. יש לי עסקה לדולר ין פשוט. לא משהו גדול אבל די. מדדים בצרפת לא עשיתי כלום. רף 4 שעות. כאן היה נמוך, אפילו לכאן הוא לא יצטרך להתקרב. קיצר, הוא יקבל גג ב-6,600 כנראה. אולי טיפה מעל. נחכה ונראה. S&P נראה לי לכיוון הזה 4,400. בוא נראה גרף שבועי. הנה. כאן נראה הגיוני שנקבל. הנה, כאן נראה לי. הנה. מעניין. מה יקרה? מאוד מעניין. הנה, אני רואה S&P עוד פעם חוזר למטה טיפה. שוב, הנתון היה פרווה, אז כאילו זה זז up and down. רק צימדי העין מתחזקים מזה. הנה, הדולר האמת התחזק מזה. תסתכלו, הדיקסי אומר הכל. זה המדד של הדולר. זה אומר שהדולר מתחזק. הנה, האוסטרלי דולר יורד. כן. בגלל זה הדולר ין מתחזק. וואי. קנדיין. תסתכלו למה אני אומר וואו, הוא עלה כמעט 50 פיפס. ב-14 דקות. וואלה, הוא עלה טיפה לפני. לא, אין מצב. נתקל לגרף 5 דקות. לא, וואי. ב-5 דקות זה נראה מעולה. כמה אחוז זה? 0.35%. מטורף. ממש. אתם יודעים איזה עצוב זה? אני הייתי בעסקה על האוסטרליין לפני שבוע וחצי בערך. נראה לי כאן באזור הזה הייתי. אבל הוא הביא את הספייקים האלה וזה הבאסה. תסתכלו אבל מה קרה מכאן, הוא עלה עד לפה. וחטאתי את העסקה בהפסד. יכולתי להרוויח 6% על המטבע הזה. בלי מינוף. עם מינוף זה יותר. כי זה 15% על התיק. על סיכון של 0.5%. חבל. תמיד אבל יהיה החמצה. קיצר מעניין, נראה לי אני פותח עסקה בסביבות 4.5 על המדדים בארצות הברית, כי בגדול הנתון היה טוב לדעתי. רק לדעתי, כן? בוא נראה. יש עוד כתבה בטוויטר שהוא אמר זירו אדג'. הוא כבר הספר בכתבה. מה הגיבו לו על זה? בואו נראה מה הגיבו. מישהו שאל אם ממשיכים בחגיגה ב-S&P. מישהו אמר שלדעתו יהיה עוד 10% למעלה. ריפ אין עוזר 10%. יכול להיות שאנשים כאילו מתלהבים מהנתון הזה במדדים? רק דיברתי והמדד יורד. כאילו אני אגיד לכם מה, חשבתי שיכול להיות
שמצד אחד, בגלל שחלק מהנתונים טובים וחלק מהנתונים לא טובים, אז אולי יורידו פחות ריבית, ואז זה טוב לשוק בעיקרון. מבינים? מה אני מנסה לומר? זה מה שמעניין, לדעת. קיצר, השוק יזוז ככה ויתנדנד לפחות שעה עד הפתיחה. אז נראה מה יעשו המשקיעים. מה הזהב עשה? וואי, תראו מה הזהב עשה. ירד $10 מזה. אפילו יותר. כאילו, אם נסתכל על השעה האחרונה, נסתכל גרף דקה, נראה את זה יותר. הסתכלו. מפרסום הנתון, היה כאן, קיבלנו ספייק, עלייה לפה, ואז ירידה חדה לכאן. זה אחוז. בוא נראה. לא, זה רק 0.5%. בעצם. וויקס עולה קצת. לא נורא, אבל יש לו כאן גאפ להשלים. צריך לרדת לאזור הזה, בוא נראה. בינתיים הוא פרש את הפלוש כלפי מטה. כן. מעניין מאוד מה יקרה. באמת. ממשיכים לרדת. מעניין. איפה יורו דולר? יורו דולר ממש יורד מזה. בדרך כלל כשיש ירידות ב-NFT במטבעות או הדברים האלה, לשבוע הבא חוזר הכל חזרה לאיפה שעה לפני כן. אז כאילו זה טוב. כאילו ממש אתה יכול להשיג את העסקאות האלה שוב. בתנאים טובים יותר. אבל כפי שאתם רואים, דיקסי ממש התחזק מזה. בואו נראה. כאילו זה היה הגיוני אבל שיהיה פה תיקון בלילות החדה. למרות שפה הוא כבר עשה את התיקון הזה. הירידה כאן. מעניין. פאונד ין ממשיך להתחזק. בזכות שהיינים מתחזקים. אמנם פאונד דולר יורד, אבל היין נחלש מול הדולר. כאן השיא. לא של כל הזמנים, אבל הוא מתקרב לאיפה שהוא היה ב-2002. כאן הוא היה ב-98. כאן הוא היה ב-2007, לפני המפולת. למשבר הסאב-פריים. האמת, כתף, ראש, כתף. וואלה, זה מעניין. טוב, שנייה אני עושה הפסקה.
לא שמעו אותי. אמרתי שאני מסיים ב10 שזה עוד 4 דקות. טוב, שמעו 9 דקות. בקיצור, מה שאמרתי, שהמדדים בצרפת נראה לי אזורים טובים לקנייה בקרוב, והמדדים באמריקה לדעתי הם יעלו חזרה למעלה. הנה, הוא נעצר פה. הנה, טוב. לפחות שהם אותי. דולר ין. אהבתי מאוד את המהלך הזה בדולר ין, לא אשקר. אהבתי אותו מאוד. מאוד אהבתי אותו. טוב. בסוף שבוע אני לא משאיר עסקאות פשוט במטבעות ומדדים בחלק מהמקומות. בתקופה הזאת בכללי עדיף לא להשאיר. כאילו גם אני פותח עסקה, אני סוגר אותה בסוף היום. זה לא תקופות להשאיר לסופי שבוע עסקאות. קיצר, אז איפה היינו? טוב. בקיצור, אז חלק מהנתונים היו טובים, חלק מהנתונים היו פחות טובים. ועכשיו נחכה לפתיחה המדדים ב4:30, ואני מסיים את הלייב בעוד 1.5 דקות. אז תודה רבה לכל מי שהיה פה. תודה רבה לכל מי שהיה ועשה לייק, או למי שמתכנן לעשות לייק. רגע, מה קרה? נגמרה המוזיקה. בקיצור, תודה לכל מי שהיה פה כדי לעשות לייק. תודה רבה לכולם. עד שיכול לעשות סאב ולייק אם אתם אוהבים את התוכן. ונתראה בלייב שנעשה ביום אחר. לא יודע מתי נעשה לייב, אולי שבוע הבא מתישהו, אני עדיין לא יודע. בזמן עשיתי לייב. ב-NFP אני תמיד עושה לייבים פשוט. רגע, עכשיו גם קיבלנו דרופים? לא, אין לי דרופים. אז למה יוטיוב מטריאל? מה הוא מטריאל? מה זה אומר שלא מקבלים לאף וידאו? מה? טוב. אצלנו המדדים ממשיכים לרדת עוד טיפה. קיצר, נחכה לפתיחה. בכל אופן, תודה רבה לכל מי שהיה פה. נתראה בלייב הבא, שיהיה... נעדכן. אני מקווה שהוא יהיה בערב וזה יום אחד ב7 בערב, נראה לי זה הכי נוח להרבה מאוד אנשים, או 6. 6 בערב זה גם סבבה. למסחר במדדים. טוב, אז תודה רבה לכולם. שיהיה לכם חג שמח.